באמת יצא לנו לדבר, והסגולה, הוא, היא, קראתי אותה שבסוף היא תהיה האמת הפנימית, או הדרך למימוש עצמי. אמ, והגענו לזה, עכשיו שאת אומרת לי מה הסגולה שלך, אז אני אומר, אולי זה לא. כי הרעיון הוא בעצם, איך שאני הבנתי את זה מגיל צעיר, זה הניסיון למצוא את התפקיד שלי בעולם. והיכן שגדלתי, והבית שממנו יצאתי, תמיד הרגשתי שאולי אני לא מספיק, אולי אני צריך לעשות עוד דברים, והיה לי נטייה מאוד לריצוי באיזשהו שלב, אבל באותו זמן היה בי כוח מאוד חזק של מרד, של לא לעשות את מה שצריך, של לא לעשות את הדרך הזאת שאומרים לי שאני צריך לעשות. וכמו במין מאזניים כאלה שצועדים בדרך, נעתי בין המקום לרצות לבין המקום של להביע את הייחוד שבי. ואני חושב שהיום, במעט שלמדתי, שמכל מלמדיי השכלתי, אנחנו כולנו עושים את המסע הזה של לגלות מה הרצון באמת האמיתי שלנו, מה אנחנו רוצים להפיק פה בעולם, או איך אנחנו רוצים להיות, וכמו שגבי תיארה מאוד יפה, בעצם איך להיות נקי יותר, איך להתקדם בעולם בלי להתכופף כל פעם ממה שהחמצנו, או מה שהיה, מה שהוכתם בנו, כמו שהיא הזכירה. אני מאמין שהדרך שלנו היא מתגלה לנו בכל רגע ורגע. והאופן שבו גדלתי ואיך איך אומרים, הוכתם בי, נחתם בי יותר מחותמת מאשר מכתם, אה, הבלופרינט שלי, או מי שאני, בעצם התפתח שם גם התנועה הזאת לריצוי, אבל גם התנועה לגילוי. ולכן כל אינפורמציה שמגיעה אליי, או כל אינפורמציה שאני לומד, וכל אדם שאני פוגש, אני תמיד מנסה לראות מה עומד מאחורי הדברים. האם יש שם משהו יכול לגלות לי טפח נוסף במפגש הזה? לגלות את הרצון הפנימי שלי. מה זה הרצון הפנימי? אה, יש לנו כבר מסלול שמותווה בנו, המציאות, החיים בעולם הזה הם מאוד, שתמיד לא שיחקתי את המשחק, או שיחקתי משחק אחר במציאות הזאת, של לימודים, של graduate, להצליח, לתואר, לצבא בארץ שלנו, לילדים, למשפחה, לא בהכרח בסדר הזה. ו... וכל דרך כזאת, בעצם כשאני חושב על זה לאחור, היה בי כוח שרוצה כל הזמן לגלות אם אני רוצה לעשות את זה. האם אני באמת רוצה להיות זה שמקבל, עושה את הוויים ברשימה הזאת, האם זה המסלול שלי? וגם כשבחרתי לימודי קולנוע בהתחלה, וגם כשבחרתי אה, אה, בדרך מסוימת, אז אמנם הלכתי מצד אחד על זה עד הסוף, כי למדתי מאימא שלי את ההתמדה ואת הנחישות, אבל גם למדתי להקשיב לרגישות הפנימית, למה הרצון הפנימי שלי, שזה באיזשהו מקום גם הביטוי והאופן שבו אבי דיבר אליי, לפעמים בחוסר ביטוי, עורר בי רצון לגלות את עצמי, לגלות את הביטוי הפנימי שלי האמיתי. ככה שכל מה שעברתי בחיי הוא חלק מהסיפור ההצלחה שלי. וככל שאני מסתכל על מאיפה באתי, דע מאין באת ולאן אני הולך, אני בתוך הידיעה של מאין באתי, או הגילוי בעצם של החוויות הראשונות שלי בחיים, אני יכול לגלות יותר ויותר את הרצון הראשוני שלי, שהוא היה, כמו כל ילד אני מאמין, רצון לשמוח,
להשתעשע, לצחוק, למלא אור, להאיר פנים, לרקוד, לעשות שטויות, להצחיק אנשים, ובאותו זמן גם להיות לב, לגלות את הלב. וכל הדרך הזאת למימוש העצמי שלי, או הרצון הפנימי שלי, הייתה כדי ללמוד איך לעזור לאנשים, או לעזור לעצמי בעצם, להשתחרר מעין כלא שהייתי בו. אין כלא של הנשמה שאנחנו נולדים אליו, במרכאות הכלא, בגלל כל החוקים והכללים שאנחנו צריכים למלות בתחילת דרכנו, כדי כללים להישרדות. אבל עם הזמן אנחנו יכולים לגלות בעצם את